שלום לכולם, מקווה ששלומכם טוב עד כמה שאפשר בנסיבות שיש. היום אני רוצה לדבר על חלק מההטבות שנותנים הבנקים במסגרת המלחמה על הבית שלנו. ונתתי כותרת קצת צינית לסרטון הזה ולמאמר שבעקבותיו זהירות הבנקים נותנים הטבות. כי חלק מההטבות, כמו שנראה, באמת הבנקים מרוויחים עליהם ומרוויחים לא מעט. אז בואו נתחיל בלי ציניות, דווקא מהחלק הטוב של הבנקים. אז בנק המזרחי החליט לוותר על תשלומי המשכנתה של חודש אחד מתושבי העוטף, לוותר בכלל, שזה באמת זה הטבה יפה מאוד, אין ספק. תוך כמה שעות בנק הפועלים הודיע שהוא מוותר על 3 חודשים. אז שימו לב איזה הטבה ממש ענקית, וזה מה שהתחרות עושה, התחרות עושה רק טוב ללקוחות. המתווה של בנק ישראל, מעבר להטבות של שני הבנקים, האלה זה לאפשר דחייה של תשלומי המשכנתה ל3 חודשים, ללא ריבית והצמדה, למה שאנחנו מדברים על המעגל הראשון. שהמעגל הראשון זה תושבי העוטף, מפונים, בני משפחה של נעדרים וחטופים ונרצחים, וכולל משרתי המילואים בצו 8 או שלא. עכשיו בואו נעבור לחלק הציני של ההטבה הזאת שהבנקים נותנים. אז אנחנו מדברים על המעגל השני, אלה שלא שייכים באמת למעגל הראשון שהסברתי עליו קודם. אז במעגל השני הבנקים מאפשרים דחייה של המשכנתה ל3 חודשים. אז באמת קודם כל אני רוצה להגיד שזה לא הטבה חדשה, רוב הבנקים מאפשרים לקבל את ההטבה הזאת בכל מקרה. אם תיגשו לבנק שלכם ותבקשו לדחות את התשלומים ל3 חודשים, יש סיכוי סביר שתקבלו. אופן הדחייה, בוא נגיד יש 2 אפשרויות לדחייה, או להעביר את 3 החודשים שדחיתם לסוף התקופה, או באמת לפרוס את התשלומים של הדחייה הזאת של 3 החודשים על פני תקופת כל המשכנתה. אז נתחיל דווקא עם האפשרות השנייה ונראה כמה זה עולה לכם. אז בואו אני אשתף בשביל זה מסך שנראה את זה יותר ברור. אוקיי. אז פה שימו לב, אני פה משתמש במחשבון המשכנתה של רימון חייט, שווה מאוד לעקוב אחריו. אז בוא נאמר שסכום ההחזרים החודשיים הוא 5,000 שקל למשך 20 שנה נאמר, ויש לנו פה 3 מסלולים, סליחה 20, זאת אומרת אנחנו דוחים סך הכל 15,000 שקל, זה 3 חודשים למשך 20 שנה, פה הנחתי איזשהם ריביות מסוימות יחסית שמקובלות היום בשוק. אז אנחנו רואים שההחזר החודשי שיהיה אחרי אותם 3 חודשים יגדל בסביבות 100 שקלים, וזה אומר שסך הכל התשלומים שלכם יגדלו ב9,000 שקלים, זאת אומרת במקום 15,000 שקל שדחיתם אתם תחזירו לאורך כל חיי המשכנתה כ-24,000 שקלים, זאת אומרת אתם שילמתם עוד קרוב ל9,000 שקלים עבור אותם 3 חודשים דחייה שקיבלתם ופרסתם את אותם תשלומים למשך 20 שנה, סך הכל חישבתי זה פחות או יותר סדר גודל של 60% יותר ממה שקיבלתם, זאת אומרת לקחתם 15,000 שקל, דחיתם ב3 חודשים, שילמתם על זה עוד סדר גודל של 9,000 שקל. עכשיו בואו נראה מה קורה אם אתם דוחים את התשלומים לסוף התקופה. אז בואו נסתכל על המחשבון הזה שהכנתי, אז פה דחינו 15,000 שקל, לסוף התקופה הנחתי פה ריבית ממוצעת שהיא כוללת גם את הריבית וגם את ההצמדה, אנחנו לא יודעים מה תהיה האינפלציה במשך אותם 20 שנה, כמו שאתם יודעים היום זה סדר גודל של 4%, אבל נניח שלאורך התקופה האינפלציה תרד, הנחתי פה 5% ממוצע שנתי, גם ריבית וגם הצמדה, אנחנו מדברים על 20 שנה, אז בואו אנחנו נעשה חישוב, מה הערך העתידי
של אותה הלוואה, אז אנחנו מדברים על הריבית של 5%, אנחנו מדברים על התקופות, על משך 20 שנה, הערך התשלומים במהלך התקופה הם 0, אנחנו רוצים להחזיר את כל הסכום בסוף התקופה, הערך הנוכחי של הדחייה היא כאמור 15,000 שקל, ואני שם פה 0 כי אנחנו משלמים בסוף התקופה, אז אנחנו רואים שסך הכל דחינו ב-15,000 שקל, סך הכל אנחנו נשלם בסוף התקופה קרוב ל-40,000 שקל, זאת אומרת 25,000 שקל יותר ממה שלקחנו, שהם בערך 160% יותר מהדחייה עצמה. זאת אומרת, אני חוזר על זה שוב, דחינו 3 תשלומים של 5,000 שקל, סך הכל 15,000 שקל של 3 חודשים, אנחנו מחזירים אותם בסוף תקופת ההלוואה אחרי 20 שנה, שילמנו על זה קרוב ל-40,000 שקל. אז זה למעשה הרווח של הבנק, אז אני עם כל הציניות שאני אומר, זה הבנק מרוויח יפה מאוד מאותה דחייה שאתם עושים, למעשה אין פה איזושהי הטבה, יש לכם אפשרות לדחות את התשלומים ולשלם על זה הרבה מאוד, אבל בואו נראה למי זה מתאים, אז בכל זאת יכול להיות שזה מתאים לחלק מהאנשים שצופים בסרטון, אז באמת למי שנקלע לקושי תזרימי מיידי באותה תקופה של 3 חודשים, אז שווה לו לשקול את דחיית התשלומים, סך הכל הריביות פה שיש במשכנתא בדרך כלל הן טובות יחסית, אז זה משהו אפשרי, כמו בכל דבר שווה לבדוק חלופות, אז אני אומר החלופה של עם תשלום משכנתא, לא ייפרע בזמן ויחזור, היא חלופה הרבה יותר גרועה, כי התשלומים, הריביות של תשלומים של משכנתא בפיגור, הם הרבה יותר יקרות, דירוג האשראי שלכם ייפגע, וזה הדבר שבהחלט לא מומלץ לעשות. חלופות אחרות ששווה לבחון, זה לקחת באמת מימון זול יותר, מימון זול, למשל זה מהמוצרים הפנסיונים, תוכלו לקבל שם הלוואה, בסביבות הריבית פריים, פריים מינוס חצי, שזה נחשבת הלוואה מאוד זולה, תוכלו לקבל את הסכום גם בגרייס או בבלון, זאת אומרת לדחות את ההחזרים או לשלם גם את הריבית, שזה יכול להקל לכם על התזרים החודשי, אפשר למשוך לתקופה של 3 שנים, אפשר ל5 שנים, וחלק מהמקומות גם מאפשרים לתקופה של 7 שנים, אז זה אפשרות אחת ששווה לבדוק. בואו נדבר על עוד הטבות שהבנקים נותנים, הם מאפשרים הגדלה של המסגרת. אז גם פה אני רוצה להגיד שהגדלה של המסגרת יש לה גם עלות גבוהה מאוד. הריבית על המינוס בדרך כלל זה ריבית מאוד יקרה ולא מומלצת. שוב, גם פה יש יתרונות לחלק מהאנשים, היתרון הגדול ביותר של להיות במינוס זה שאין החזרים חודשיים. זאת אומרת, אם אתם נקלעתם לבעיה תזרימית, אז אתם לא יכולים, לא רוצים להגדיל את הבעיה התזרימית שלכם על ידי הלוואה שאתם מחזירים כל חודש, אז זה פותר לכם איזושהי בעיה תזרימית, בגלל שאתם לא צריכים להחזיר בהחזרים חודשיים את אותה הלוואה שלקחתם, אז זה יתרון גדול, כמובן שמצד שני אפשר לנצל את הדבר הזה שלא להחזיר תשלומים על ידי זה שלקחת הלוואת בלון, גרייס מלא או גרייס חלקי, ולפתור איזושהי בעיה תזרימית ולהיות בחוב בהלוואה שהיא הרבה יותר זולה ממה שתקבלו על המינוס. עוד יתרון נוסף זה במינוס שאתם משלמים ריבית בדיוק על החוב שלכם, ומטבע הדברים הלוואה שתיקחו היא תהיה בדרך כלל טיפה יותר גדולה ממה שאתם צריכים באמת כדי לאפשר לכם איזה מרווח ביטחון, וכאשר אתם במינוס אתם משלמים בדיוק את הריבית בדיוק על החוב שאתם נמצאים. אז שוב, זה מתאים למי שנמצא אולי באיזו תקופה נקודתית של ימים ספורים, שבועות ספורים, שהוא רוצה לגשר על איזה פער תזרימי, אז זה יכול להיות מתאים, אבל בדרך כלל זה חלופה פחות טובה. שוב, גם פה כמובן צריך לבחון חלופות אחרות, לקחת הלוואה, בין אם זה בלון, בין אם זה גרייס, בין אם זה ממוצרים פנסיונים, או מאפשרויות אחרות.
אני מקווה שהצלחתי לעזור, אז תודה רבה לכם.